שלום, הגעתם לאקרו יוגה עם גיא שימשי. היום אני אראה לכם סרטון הדרכה נוסף של ציפור לעמידת כתפיים. תדגימי איתי נופר. בהתחלה אני אראה את התרגיל ואחרי זה אני אסביר אותו. גם לבסיס וגם לפלייר. אז אנחנו נתחיל מציפור, כניסה לציפור, לא משנה עם ידיים או בלי ידיים, כרגע אני עושה את זה בלי ידיים, אבל אפשר גם לתת ידיים ולהתנתק לאחר מכן. אז תשימו לב שהציפור, הבית חזה והרגליים עולות והרבה פעמים הן פתוחות. בתור פליירית אני רוצה להצמיד את הירחיים ולהיות פלטה, להיות קו אחד, כלומר אני רוצה לסגור את הצלעות וקצת להוריד את החזה. הידיים אוחזות את הקרסוליים, כשהאגודל תמיד פנימה. אתה רואה רגע לפה? תסתכלי פה. האגודל פנימה. הרבה פעמים, מי שמתחילה, תעבור לזה כי תפחד. אתם צריכות כל הזמן לשמור את האגודל פנימה. המרפקים כפופים ונכנסים פנימה. מורידה את הגוף למטה ונשארת בקו אחד. כלומר, כשהגוף יורד, הרגליים עולות, הידיים כפופות, והכתפיים רוצות לרדת למטה ופנימה. טעות נפוצה זה שמיישרות את הידיים, תיישר את היד, ואז אי אפשר. בתור פליירית את חייבת לכופף את המרפקים ולקחת את הכתפיים למטה. הבסיס אוחז בשכמות, לא בעצם הקלביקולה, אלא בשכמה, קצת מעבר למה שזה. אתה רואה לכאן? תסתכלו, אני לא מחזיק פה, אני מחזיק ממש כאן, את החלק הזה, לא פה. אני מכופף מעט את הרגליים ועושה פלקס. בתור בסיס אני מכופף מעט ועושה פלקס. אם אני לא אכופף ועושה פלקס, יהיה לה קשה, היא תיפול אליי. אני גם שולח את הידיים למעלה והאגודל שלי עם שאר האצבעות. אני מכופף את הרגליים, אוחז, ואז כשהיא עולה אני קצת נותן לה דחיפה. את הכתפיים אני לוקח לכיוון הברכיים, והיא דוחפת לי את הכפות רגליים למטה ומיישרת את הידיים. טעות נפוצה של הפלייריות בדרך כלל זה ללכת טיפה אחורה, תלכי אחורה עם האגן ואז היא מרגישה שיש מאמץ גדול בידיים. אתן בתור פלייריות רוצות לנסות שיהיה פחות אחיזה, פחות עוצמה של האחיזה בידיים, בדיוק. ומחזירה, עכשיו פה, רגע, בשביל לחזור אני עושה פלקס ברגליים בתור בסיס והפליירית לוקחת את הרגליים טיפה לאחור ולוקחת את, לוקחת את הכפות רגליים שלי אל האגן שלה והיא מעלה את הבית חזה, לא מורידה את הרגליים, רק מעלה את הבית חזה למעלה ומגיעה למעלה. טעות נפוצה, תחזיקי לי את הרגליים. נכנסנו לנר, טעות נפוצה. זה, תתיישרי את הרגליים, כן, יש את הרגליים טיפה אחורה. נכון? טעות נפוצה זה שאני מביא את הכפות רגליים והרגליים שלה יורדות. תרדי את הרגליים. כן, זה טעות נפוצה. בשביל לקחת אותה לציפור, כשהיא נוחתת, אני קצת מכופף את הרגליים, מיישר את הידיים וקצת עושה פוינט כדי שהיא תוכל לחזור לציפור מלא. אז אני מראה שוב את הכל. חוזר על כל מה שעשינו. אגב, אני מציפור, קו ישר, נכנסת לקו ישר, אגודלים פנימה, ירחיים צמודות. אני מכופף את הרגליים, שולח את הידיים למעלה כדי שיהיה לה לאן להגיע? הגודלים פנימה, אני מכופף את הרגליים, עושה פלקס. היא יורדת למטה, המרפקים כפופים. ובמקום הזה היא דוחפת אותי למטה. עם הידיים דוחפת אותי למטה, לא לשם, למטה. נכון? ואז היא מיישרת את הרגליים. אני דואג שהיא לא נשענת לי על האצבעות, שהיא לא לקחת את האגן יותר מדי אחורה, אפשר גם לברר איתה. קחי את האגן אחורה, ואז יש לי הרבה לחץ על האצבעות. קחי את האגן קדימה, את כל הגוף, נכון. אוקיי, ואז היא מקרבת את הכפות רגליים שלי אל האגן שלה, אני מכופף את הרגליים, דוחף את הידיים למעלה ונכנס את הציפור מחדש. אז זאת הייתה נופר, תודה רבה לנופר. אתם ראיתם סרטון הדרכה נוסף של אקרו יוגה עם גיא שימשי. אני מקווה שזה עזר לכם, יש עוד הרבה סרטונים, אתם יכולים להסתכל ביוטיוב אקרו יוגה, סרטוני הדרכה, ואתם תגיעו להרבה סרטוני הדרכה. תודה רבה ולהתראות.